בוקר טוב לכל מי שערים בימים וישנים בלילות. הבוקר בבית החולים, אורח צעיר שמתעורר רק כשהשמש שוקעת. אוי, מסכן קטן שלי, בוא. אוי, הכירו את גדי, קיפוד חולות. גדי הובא לבית החולים כיוון שהוא סובל מכוויה חמורה בגבו. אני לא יודעת איך זה קרה לו, יכול להיות שהוא נשרף. זה גם מאוד מתאים לקרע שקרה אם הוא ניסה לעבור מתחת לאיזושהי רשת. בלי ספק יציאה קשה לדרך בעבור קיפוד קטן כל כך שרק יצא מהמחילה של אמא שלו. אני כבר רואה שנורא מהר מצטבר פה לכלוך. אנחנו מאוד חשוב שנשטוף את זה כל הזמן, כדי שזה לא יזדהם, כדי שהאור יגדל בחזרה כמו שצריך, שהקוצים יוכלו לגדול. חמודים קטנים, הקיפודים האלה. בעצם אנחנו רואים עכשיו הרבה קיפודים צעירים שעברו את שלב היניקה שלהם. הם יוצאים החוצה מהמחילה של האמא ולא ממש מסתדרים. הם נפגעים מכל מיני סיבות וזה יכול להיות קשור באמת לחוסר ניסיון שיש להם. פחות מוצאים את עצמם, הולכים לאיבוד, יותר קשה להם למצוא מזון, קשה להם להסתדר. גם אני הרגשתי ככה כשעזבתי את הבית של אמא. היה לי נורא קשה להסתדר. בסוף הסתדרתי. רוני, מה את מורחת שם לגדי? משחת ריפוי שמיכל רקחה. בשביל הריפוי. עוד יכולות מתקדרים חזק, אז כדי להוציא אותם מהתקדרות אנחנו קצת מדגדגים אותם, אבל לא תמיד זה עוזר. קצת נפתח. אנחנו נצליח לראות פה אוזן במקרה הטוב. רוני, עזבי דגדוגים. אני יודע איך להצחיק אותו. גדי, תגיד, אתה קיפוד חולה או שאתה קיפוד חולות? טוב, אז ביצעתי לו את השטיפה והחיטוי והטיפול הראשוני הזה לפצעים. על פניו זה לא נראה טוב. הוא נמצא כרגע בסכנה שהזיהום מתפשט למחזור הדם שלו, וזה בעצם שם אותנו במצב שאנחנו צריכים להיות עם יד על הדופק וכל הזמן לעקוב, אז הוא הולך להיות במעקב צמוד בגוזליה. הוא גם נורא צעיר, צריך לראות שהוא אוכל לבד. נביא לו הרבה טרף חי של חרקים, אנטיביוטיקה, שיכוך כאבים משחות ריפוי של מיכל, ואני מקווה שהוא ישתפר. נשמעת לי תוכנית טובה שתיתן לגדי את הזמן להתאושש מהפציעה שלו ולהתחזק. ובזמן שגדי מתאושש, בואו נלך לבקר את משפחת רונן המקסימה שמצא אותו. אנחנו נמצאים בנס ציונה, במקום שנקרא גינת טוסקנה, ממש בקצה של העיר. פה כבר מסביבנו זה הכל טבע ושדות. יש פה שמורת טבע שנקראת גבעות הכורכר, שיש בה המון חיות. פה אנחנו אוהבים לבלות. גם אתם? גם גדי? היינו פה בגינה, והילדות התנדנדו בנדנדות, ופתאום הם שמעו רעש, וראו ממש פה גוש קטן, ואז התקרבו אליו, וראו שזה קיפוד. הם שמחו, אבל מהר מאוד הם הבינו שהוא במצב לא טוב, וגם פחדנו שהוא ילך לכביש וידרס שם. הוא היה נראה מבולבל, אז החלטנו לקחת אותו איתנו, והבאנו אותו לבית החולים לחיות בר. גילינו שזה קיפוד קטן ומסכן שהוא היה חולה. והוא גם בא אצלנו לישון והתחזק טיפה. הוא שתה מים הרבה, כאילו שהוא לא שתה שנה. כל הכבוד, משפחת רונן. ולקראת המטופל הבא של אריאלה, אני מבקש מכולם לסגור את הפה כדי שלא תיפול לכם הלסת. תגידו, מישהו פה ראה פעם דרקון אמיתי? היי שלי. היי, בוקר טוב. בוקר טוב, מה קורה? באתי בריצה. תשמעי, יש פה איזושהי בעיה. מה? הבנות עושות בעיות? בדיוק. מה שקרה בחודש האחרון, ראינו הרבה פעמים שאחינועם עולה על חליסי, ממש מפגינה דומיננטיות. אם לא היינו יודעים בוודאות שזה שתי נקבות, היינו חושבים שיש פה הזדווגות. זה היה משהו של הפגנת דומיננטיות, שליטה, משהו כזה. מה שקרה במקביל, שאותי מדאיג, שכל הזמן שזה קורה, אנחנו שמים לב שהבטן של חליסי מאוד מאוד גדולה, נפוחה, תיאבון שלה שהוא מאוד ירוד בחודש האחרון. אנחנו מאכילים אותם כל 10 ימים, והיא בשתי האכלות האחרונות לא רצתה לאכול. זאת אומרת, כבר 3 שבועות בערך התיאבון שלה מאוד ירוד. 3 שבועות בלי אוכל? ומה עם שתייה קלה? אמנם הן אחיות, הן יחסית צעירות, אותו בנות 7 וזה, אבל אנחנו מכירים את הלטאות האלה.
אין אצלם כאלה יחסי אהבה, הם, איך אומרים, נפגשים רק בחגים. כשיש אוכל, לטאות בטבע, מתקבצים, אוכלים, רוב הזמן כל אחת איש לדרכו, בדיוק. שלי, אילו הייתי פוגש דרקון כזה בטבע, גם אני הייתי הולך לדרכי. האמת, אני ממש ממש מודאגת. מחליסי שאין לה שם איזה ביצה כלואה, אין לה שם איזה בעיה רפואית. שמעי, זה בעל חיים, ייחודי, סכנת הכחדה, אין אותו בשום מקום בארץ, לא בהרבה מקומות בעולם. למעשה כוח קומודו נדיר כל כך, עד שנשארו ממנו כמה אלפים בלבד באינדונזיה ובכל העולם. הנה, היא מתחילה... כן, הנה, כן, מה? תראו. היא מנפחת את הגרון. כן, מנפחת, אז אתם רואים את ההליכה. יש איזה מתח באוויר. כמו שזה נראה, אחינועם בקע מהביצה קצת לפני חליסי, ולכן לדעתי, הלא מלומדת, מדובר במקרה קלאסי של אחות גדולה ומעצבנת. הנה, היא מתחילה את זה, מתחילה להתביית עליה. זה עדיין לא ריב, זה ממש, והיא מתחילה להפגין את הדומיננטיות הזאת. היא לא פוצעת אותה, זה לא משהו ממש אגרסיבי, אבל זה כן משהו מאוד דומיננטי. כמו שאמרתי, אחות מציקה. לפי מה שאני רואה עכשיו, אני חושבת שהכי טוב זה להפריד ביניהם, SOS. רגע שנוכל לבחון כל אחת בנפרד, בעיקר את חליסי. אני לא כל כך מבינה למה היא נפוחה, אבל אין ספק שהאינטראקציה ביניהם כרגע היא לא כזאת חיובית. היא לא נותנת לה רגע שקט. כן, כן. הפרד ומשול. בדיוק. זה גם מה שאימא תמיד עשתה. אז הוחלט שהאחיות יופרדו, ואריאלה תחזור בקרוב לבדוק את חליסי ולנסות להבין מה הסיבה לחוסר התיאבון ולנפיחות שיש לה בבטן. שבוע חלף, ורוני הולכת לגוזליה, לבקר את גדי ולבדוק מה שלמה. הקטנצ'יק הזה ממש השתפר. הקוצים שלו צמחו, הפציעה החלימה, אחרי כל הטיפולים באמת שהוא עבר והתרופות. מה שכן, הוא לא עולה מספיק במשקל. בואו נשקול אותו גם היום רגע ונראה. אין עלייה כל כך יפה במשקל, ובתור גור הוא ממש צריך לגדול ולעלות כדי שהוא יהיה חזק ויוכל לעבור לשלב הבא של לצאת לתהליך של אכלום. אנחנו כן רואים אותו אוכל, אז בעצם יכול להיות שיש לו תולעים, ויכול להיות שזה טפילים שבעצם גורמים לירידה במשקל הזאת. ולכן מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו ניתן לו טיפול שהוא אנטי-טפילי, וגם מעבר לזה, אני ככה אשים לו בתא כזה ספרי דוד תיאבון. זה שמן מיוחד שמיכל רקחה. כל השמנים הארומטיים האלה והריחות האלה מאוד מזכירים להם סביבה טבעית, ויכול להיות שזה מה שיעזור לו גם ויעודד אותו קצת לאכול. אני אתן לו גם טיפול אנטי-טפילי, שזה ממש כמו אמפולה, שאנחנו שמים לו על העורף, וזה נספק לתוך העור במערכת הדם. היי, ספור עד 3 וזה נגמר. זה לא באמת צורף וזה לא מדגדג, הוא סתם לא אוהב שנוגעים בו. אני מאוד מקווה שהקטנצ'יק הזה יגדל ויעלה במשקל, ואני מאוד רוצה לראות אותו משתחרר בחזרה לטבע. קדימה גדי, תתחיל לזלול, נס ציונה מחכה לך. בוקר חדש מפציע, ואריאלה מגיעה במיוחד לזמן ההאכלה של חליסי. הסכנה העיקרית זה לחטוף מהם ביס. כי ביס שלהם זה מחדיר זיהום מאוד גדול, יש להם פה מלא בחיידקים. אנחנו מעדיפים לנסות לפתור בעצם בעיות רפואיות בלי מגע ובלי לכידה. אריאלה, את לגמרי צודקת. אני בעדך. צריך לבחון אותה מרחוק, רחוק ככל האפשר. בוקר טוב, גברת חליסי. אני כבר חייבת להגיד לך שההתנהגות הזאת, שהיא מאוד ערנית וזזה, יכול להיות שהיא כן תרצה לאכול היום. מעולה. תחזיקו אצבעות חזק, גם כדי שחליסי לא תאכל לכן אותן. תקשיבי, זו פעם ראשונה שהיא אוכלת ב3 שבועות האחרונים. אני כרגע לא הייתי מחברת אותם, גם הם אחרי אוכל, חשוב שהם יאכלו את האוכל כמו שצריך. אם אנחנו נחבר אותם, יכול מאוד להפריע לעיכול. מסכימה איתך מבחינת העיכול, ניתן להם להקל, אבל אני לא אוהבת הפרדות ארוכות. צריך לחשוב שאם המערכת יחסים ביניהם היא לאורך זמן, היא בעייתית, צריך לחשוב איך פותרים את זה. אז עניין התיאבון נפתר, אבל הבטן הנפוחה של חליסי עדיין מדאיגה. הבטן באמת נפוחה. הרבה פעמים נפיחות בטן יכולה להעיד על ביצה תקלועה, ביצה שנשברה בתוך הצינור התלה, ואז יכול לגרום לזיהום בתוך חלל הבטן. זה מאוד מאוד מדאיג אותנו, ובגלל זה גם שלי הייתה מאוד מודאגת. כי אז זה באמת אומר שזה משהו שיצריך התערבות.
וגם סכנת חיים, שזה הכי מפחיד. ואנחנו מתים על חליסי. תראי, זה די מעודד אותי זה שהיא ככה פתאום חזר לה תיאבון והיא אכלה ונחכה, ניתן לה איזה כמה ימים, גם אחרי האוכל, שתעכל אותו ושנדע שהכל בסדר. אז כן לתת לה להתחזק, ונדבר ביום ראשון ונראה איך אנחנו ממשיכים. איזה פחד חליסי. את עושה לי חלחליסי בגוף. נחשו למי עוד יש תיאבון בריא. טוב, אנחנו רוצים לבדוק את הכיפות חולות. בואו נמצא משקל פה. אז גדי אומנם אוכל, אבל האם הוא גם עלה במשקל כמו שצריך? ואם כן, נוכל להוציא אותו לחדר עיכלום. הוא הגיע ב-156 גרם, קטני. ועכשיו הוא שוקל 225 יופי, הוא עולה במשקל. זה אומר שהטילוע עבד, ואנחנו יכולים להוציא אותו עיכלום, שיהיה לו הרבה יותר כיף שם. בתא העיכלום יוכל גדי לחפור מחילות, לצוד את האוכל בעצמו, ולהתרועע עם קיפודים אחרים. יופי. כבר נהנה בחדר, הוא הולך למקום עם יותר ספח, ואחר כך יתחפר לו באדמה. איזה מתוק, הוא ממש יסתדר. גדי לא מבזבז זמן, הוא מיד צולל לאמבטיית חול. טוב, חמודי, תענה בחדר עם חברים שלך, ותשמור על עצמך, כי אתה הולך לטבע עוד מעט. קדימה גדי, הלילה מגיע. אולי תארגן איזו מסיבת חול עם החברים החדשים לתא? חלפו כמה ימים, ואריאלה מגיעה לביקור נוסף אצל חליסי, לתאת הכוח האימתנית. הנה הגברת, תראי אותה. באה מיוחד. חזרה לגזרה שלה. האמת שכן. תראי איזה יפה. כן, כן. קודם כל, הנפיחות בבטן ירדה בצורה משמעותית. תודה אריאלה. דיברת על חליסי? אני חושבת שהחצר הזו הרחבה ממש עושה לה טוב. היא חופרת, היא זזה, היא קלה את כל האוכל שנתנו לה. תראי איזה יופי, זה עולם אחר, אה? עם בטן או בלי, אותי היא מפחידה בכל מצב. אני חושבת שאנחנו נמשיך בהפרדה הזאת לחודשים הקרובים. ניתן לכל אחת את הפינה שלה, ובקיץ נפתח שיש להם הרבה יותר מקומות מסתור, מקומות להסתובב, לברוח אחת מהשנייה. נשמע לי תוכנית טובה. נראה לי זהו, כל אחת צריכה חדר משלה, את יודעת, שתי אחיות, אי אפשר... ממש. כל אחת רוצה את הפינה שלה. כן. האחיות ימשיכו לחיות בנפרד לפחות עד הקיץ הבא. אז הן יעברו לחצר גדולה בתקווה ששם ייפסקו הריבים ביניהם. חליסי, עד אז, שלום שלום, ובבקשה אל תבואי לי בחלום. שוב, איפה הקיפודי? היום הגדול של גדי הגיע, והוא מוכן להשבה אל הטבע. מאוד שמן וחמוד. הנה נרוז אותו בקופסה שלו. איזה חמוד. שיהיה לך בהצלחה. גדי יחזור אל חולות נס ציונה, ומשפחת רונן שמצא אותו כבר מחכה לו שם. זה קטן, הוא חמור. בוא. זה כמה חמור. הוא לא ממהר לצאת. אחרי כל מה שהוא עבר, הגיוני שלגדי יש הרבה זמן, והוא בודק את השטח לאט לאט. לאט. קדימה גדי, לבנות יש גן מחר. לא כולם פה חיות לילה כמוך. היום נעשה משהו בלתי נשכח להתראות גדי, אבל רק בשמחות. של שמחה מבורך. היום אגרש את העצב מעינייך, אעשה את היום למאושר בחייך. היום תשמעי מה שעוד לא שמעת.